התורה אומרת, מימינו אש דת למו. התורה ניתנה לישראל מימינו של השם יתברך. ולכן, כשמוליכים ספר תורה להיכל, כותב מרן הבית יוסף, ופוסק את זה להלכה בשולחן ערוך, צריך להוליך את הספר תורה לצד ימין. כשאדם פונה מההיכל, מוליך את הספר תורה לימינו. פונה לצד ימין של התיבה, הוא פונה לצד ימין שלו, כשהוא מוציא את הספר תורה, הרי ההיכל נמצא במזרח בדרך כלל. והתיבה היא נמצאת במערב, כלפי ההיכל, התיבה במערב. כשאדם עומד פניו למערב, הדרום לימינו. לכן אומר מרן, פונה לצד דרום. הוא הוליך את הספר תורה לתיבה בדרך הזאת, שזה נקרא שפנה לצד ימין. אף על פי שכאשר הוא מגיע לתיבה, הוא פונה לשמאלו כדי להיכנס לתיבה, אבל הפנייה הראשונה היא העיקר. כשפנה, התחלת הדרך שלו, פנה לימין. ואחר כך, כשמחזיר את הספר תורה, עכשיו הוא עומד עם פניו כלפי ההיכל, ורוצה לקחת את הספר תורה, לאן יפנה? שוב יפנה לימינו. יוצא שהוא פונה לצד צפון. פונה לצד צפון, ואחר כך, אף על פי שמצפון למזרח, הוא צריך לפנות שמאלה שוב, אף על פי כן. הפנייה העיקרית היא הפנייה הימנית, הראשונה שעושה. תחילת הדרך שלו פנה לימין. איפה אנחנו רואים את זה? בבית המקדש ובמזבח. כשהיה הכהן עולה במזבח, כמו שאנחנו שונים במשנה בפרק הזה ומקומן, עלה בכבש, הוא פנה לסובב, הובא לו לקרן דרומית מזרחית. בואו נבין מה מדובר כאן. הלו הכבש היה בצד הדרומי של המזבח. הכהן שהיה עולה בכבש, היה עולה מדרום לצפון. עולה מדרום לצפון. כשאדם עומד ופניו לצפון, הצד הימני שלו פונה לצד מזרח. אז כשהמשנה אומרת לנו, עליו הכבש, הוא פנה לסובב, הוא בא לו לקרן דרומית מזרחית, הביא אומר, הוא פנה לימין. הכהן פנה לימין לצד מזרח. הוא היה עולה מדרום לצפון, פנה ימין על המזרח. אף אפי כשהגיע לקרן מזרחית דרומית, כעת הוא פונה שמאלה. לאיפה הוא פונה עכשיו? לקרן מזרחית צפונית. ואחר כך צפונית, ואחר כך צפונית מערבית, ואחר כך מערבית דרומית. אז הוא עשה סיבוב העיקרי, רוב הפניות שלו היו שמאלה. רק הפנייה הראשונה שלו מהכבש לסובב, הייתה הפנייה הראשונה ימנית. אבל אחר כך כשהוא מקיף את המזבח, איך הוא הקיף אותו? הקיף אותו עם פניות שמאלה. כשהגיע לקרן דרומית מזרחית, הוא פנה שמאלה לקרן, הולך לצד המזרחי, לצד צפון. הגיע לפינה המזרחית צפונית, שוב פונה שמאלה. הולך את הצד הצפוני לצד מערב. ושהגיע לפינה המערבית צפונית, שוב פונה שמאלה לצד דרום, לכיוון דרום, הולך את המערב מצפון לדרום. אבל גם כשחוזר לכבש, הוא חוזר עוד הפעם שמאלה. יוצא שעשה 1, 2, 3, 4 פניות שמאלה, ורק פנייה הראשונה הייתה פנייה ימינה. ואף הפיך את זה נקרא, כל פניות שאתה פונה, תפנה לימין. כי הפנייה העיקרית היא הפנייה הראשונה. אותו הדבר כשמוליכים את הספר התורה להיכל, מוליכים אותו באופן הזה. בברכת כהנים, כותב מרן יעי בסימן קכ"ח, גם כן, הכהן, כשהוא עומד, בהתחלה הוא עומד פניו כלפי ההיכל. ומברך את הברכה, אשר קידשנו בקדושתו של אהרון, וציוונו לברך את עמו ישראל באהבה. כעת הוא פונה לכיוון הציבור. כשהוא פונה לכיוון הציבור, איך הוא צריך לפנות? הוא פונה לצד ימין שלו. כיוון שהוא עומד פניו למזרח, הוא פונה לדרום. הפנייה הראשונה שלו היא דרומית, הוא פונה לדרום. הוא מסתובב דרומה, ואז מערבה לכיוון הציבור. נושא את כפיו, מברך את ישראל באהבה, מסיים את הברכה, וישם לך שלום, פונה עוד פעם עכשיו לכיוון האחד. הפנייה הזאת איך היא תהיה? שוב לימין. כעת הוא פונה ימינה לצד צפון. פונה לצד צפון ימינה, ומסתובב שוב לכיוון האחד, פניו לאחד. כן? הוא היה עומד במערב, פונה לצד צפון ושוב פונה למזרח כלפי ההיכל. זו הדרך שהכהן פונה בפניות שלו גם כן בשעה שהוא עולה לברך את ישראל. כשאדם מקבל עלייה לתורה, האם גם אז צריך להקפיד על ימין, שתהיה הפנייה שלו ימנית, או שאז יש אולי סברה אחרת, שילך בדרך הקצרה אולי ביותר? זו ההלכה השנייה במחלוקת. הגרא, הגאון רבנו אליהו מווילנה, והגאון החתם סופר,
רבנו משה סופר מפרנקפורט, אלה גדולי אשכנז, סוברים שצריכים גם בעלייה לתורה לפנות לצד ימין. כשאתה עולה לתורה, תפנה ימינה. ואז תלוי איפה האדם יושב. לפעמים יוצא שהוא יצטרך ללכת בדרך ארוכה כדי לעלות לתורה, אם הוא יושב בצד צבו של הטבע, ואז הוא פונה ימינה, אז הוא הולך סיבוב, עושה סיבוב. הפנייה הראשונה שלו הייתה ימינה. אבל דעת מרן הבית יוסף, ורוב האחרונים, שבעלייה לתורה צריך לנקוד בדרך אחרת. המקור של הדברים נאמר בשאלות תשובות תרומת הדשן, מרן מביא את זה בית יוסף, ופוסק להלכה בשולחן ערוך. העולה לתורה עולה בדרך קצרה, וכשהוא יורד מן התיבה, הולך בדרך הארוכה. והפוסקים הסבירו את הטעם. שני טעמים נתנו לדבר הזה. למה הלך בדרך קצרה? טעם ראשון, כבוד התורה. אדם נקרא לעלות לתורה. ילך בדרך ארוכה, מראה שקשה עליו העלייה לתורה. רוצה להאריך את הדרך עד שיגיע לספר תורה. זה כמו אדם שלא רוצה להגיע לאן שהוא, אז הוא לוקח סיבוב ארוך עושה. למה? שכמה שפחות מהר להגיע, יותר טוב, יישאר בדרך. כבוד התורה, שירוץ מהר לספר תורה. ולכן באמת, הפוסקים כותבים גם כן, לא רק שילך בדרך הקצרה, ילך בזריזות. לא יעלה לתורה בדרך לוחץ ידיים, יש לו דיבור עם חבר בדרך עד שעולה לספר תורה. וכולם עובדים, מחכים לו, ספר תורה מחכה לו, הציבור מחכים לו, אבל יש לו עסקים בדרך לגמור. זה טעות חמורה. זה ביזיון התורה. קראו אותו לעלות התורה, ירוץ בזריזות לעלות לספר תורה. לא יתעכב בשום מקום. לא חיצת ידיים ולא נשיקות ולא בטיח. ספר תורה קודם לכל. רק תכיוון לספר תורה. אחר כך, כשהגיע בדרך הקצרה לספר התורה, כעת כאשר הוא סיים לקרוא, ילך בדרך הארוכה. יצא בדרך הארוכה. לכן מרן כותב בשולחן ערוך, באופן הזה, נקרא את דבריו שמראה בשולחן ערוך, העולה למגדל, עולה בפתח שהוא לא בדרך קצרה, שהוא לא בדרך קצרה ממקומו, וירד מהמגדל בדרך אחר שהוא לא בדרך ארוכה עד מקומו. מה הפירוש? המגדל זה התיבה שלנו, שאנחנו קוראים תיבה. היא נקראת מגדל כי בזמנם היו נוהגים לעשות אותה גבוהה. עושים אותה גבוהה, תיבה, שלוש מדרגות היו עושים לה, היו מקומות שעשו שבע מדרגות לתיבה, היו עושים אותה גבוהה. עולה בפתח הקרוב אליו. כמו שהתיבה שלנו, אתם רואים, יש לה שני פתחים. התיבה הישנה היה לה פתח אחד. אבל מכיוון שבשולחן ערוך רואים שהתיבה צריכה להיות בעלת שני פתחים, לכן כשעשינו תיבה חדשה, עשינו אותה לפי השולחן ערוך, שתהיה לה שני פתחים. ובאמת גם בבתי כנסיות העתיקים, מי שילך לבקר בצפת, בתי כנסיות של הארי הקדוש, של מרן לבית יוסף, התיבות שלהם היו בנויות בצורת מגדל, ויש שני פתחים לתיבה. אומר מרן, כשאתה עולה לתורה, תלך בפתח הקרוב אליך. נמצא האגף הזה של בית הכנסת, כשמקבל עלייה לתורה, צריך להיכנס מהפתח הזה, הפתח הקרוב אליהם. וכשמסיימים את העלייה שלהם לתורה, ירדו מהפתח שממול. ילכו בדרך הארוכה חזרה למקומותיהם. והאגף הזה של התיבה, צריכים להיכנס דרך הפתח הזה בעלייה לתורה, ולרדת בפתח שכנגד ללכת בדרך הארוכה. מה יעשה אדם שיושב בדיוק ממול? בשבילו זה אותו הדבר, ללכת מהפתח הזה או מהפתח הזה. כעת יבחר בהצעה הראשונה, יפנה לימין. האדם הזה שיושב ממול התיבה והמקום שלו בדיוק עכשיו, אין לו הבדל אם ילך מהפתח הזה או מהפתח הזה. כיוון שהוא יושב בפניו להיכל, לאן צריך לפנות עכשיו? ההיכל במזרח פונה לדרום, כמו שמרן הציע לנו בהלכה הקודמת, בהלכת הספר תורה, הוא מוליך אותו, כאשר הוא פניו להיכל, מוליך אותו לצד דרום, פונה ימינה. גם כאן העולה לתורה הזה, שנמצא בדרך השווה לשני הצדדים של התיבה, יבחר לו דרך ימני. וזה מה שכותב מרן בהמשך, ועם שני הדרכים שווים, עולה בפתח שהוא לא בדרך ימין, ויורד בפתח שכנגדו. מה הפירוש? כעת כשהוא סיים את העלייה לתורה, גם לחזור למקומו זה אותה הדרך. מימין או משמאל זה אותה הדרך. כעת יש הצעה אחרת. לא בוחר את הדרך הימנית, הרי הוא עומד פניו להיכל. אם היה בוחר את הדרך הימנית, נמצא שהוא יוצא באותו פתח שעלה. בדיוק. אבל
יש לנו פסוק בנביא שלומדים ממנו בבית המקדש איך היו מתנהגים. אומר הפסוק, הנכנס לבית המקדש לא יוצא בפתח שבו נכנס. נכנס בפתח אחד של בית המקדש ולא יוצא באותו הפתח, אלא בפתח נכחו יצא. הולך פתח מולו ויוצא מפתח אחר. למה? זה להראות כבוד לבית המקדש, שהוא לא בא ונמצא על הפתח כמי שממתין לצאת, אלא נכנס, נכנס לפנים ולפני ולפנים כמה שיכול, וכשרוצה לצאת בוחר לו יציאה אחרת. ככה הוא מראה שהשהייה בבית המקדש ערבה עליו. הוא לא ישב על הפתח, חיכה לרגע הראשון שיכול לברוח, ואיך שהדלת נפתחה הוא יצא. יש אנשים אוהבים באוטובוס לשבת בדלת. למה? איך שהדלת נפתחת הוא קופץ החוצה. הוא לא רוצה לשבת בפנים עד שצריך לקום וללכת, או ברכבת, יושבים ליד, כן? במטוס לא תמיד בידו, אבל ברכבת הוא יכול לבחור את הדלת, באוטובוס, בוחרים. אז פה עד רבה ועד רבה, ייכנס פנימה. גם כשנכנסים לבית הכנסת, אז ההלכה אומרת שאדם לא יישב ממש בפתח של בית הכנסת. אלא לפחות, פחות ירחיק. ירחיק 400 או ירחיק 4 תפחים, ייכנס פנימה יותר. לא יישב ממש על הפתח, כאילו רוצה לצאת כל רגע. ברוך השם, אין לנו מקומות כל כך סמוכים לפתח כאן. אין דאגה, כולם יושבים בסדר. בכל מקרה, זה שאומר כאן, כאשר הדרך היא שווה, אז הוא עלה לתורה, עלה בדרך הימנית. אבל כאשר הוא ירד מהתיבה, הוא אף אפי שהוא פנה לשמאל, אבל כדי להראות כבוד, הוא יוצא בפתח נכחו ולא בפתח שבו הוא עלה. והרמב"ם מוסיף, ולא ירד עד שעלה כבר הראוי לקרות אחריו. גם זה דרך כבוד התורה. ופשוט צריך לעמוד שם, הרי תמיד יהיו שניים ליד הספר תורה. אז כאשר הוא סיים את העלייה שלו, ימתין ליד הספר תורה עד שיעלה העולה אחריו. כשהגיע העולה אחריו, הוא כבר יכול לחזור למקומו ויכול לבחור לו את הדרך הארוכה. יש נוהגים להדר ונשארים לעמוד בתיבה עד גמר העלייה של העולה הבא אחריו. מי שרוצה יכול להחמיר בחומרה הזאת, אבל מצד ההלכה אין צורך להחמיר בחומרה הזאת. על פי ההלכה, איך שעלה העולה אחריו ואיך שהגיע לתיבה, מיד הוא יכול לצאת ויצא בדרך הארוכה או עם הדרך שווה בפתח שכנגד. באופן הזה הוא מקיים את ההידור של כבוד התורה על הצד הטוב ביותר. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. וחמנה כאשר אומר הצעה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לפי חבל להם תורה מצוות, שנאמר אדוני החפץ עמה עד שכו יגדיל תורה ויעדיל.